אתם נשואים כאילו? עכשיו? אתה כאילו מתלבל? חתנו בסוף. לא על פי חוק, אוקיי, כאילו בקפריסין כזה, כאילו זה, מה זה? מה זה? בלב. בלב? הוא מחרדת אותי, אני הצעתי. אני הצעתי, והיא אמרה כן, היא לא יודעת. איזה בלב, אתה רגע בלב? את גם מוזרה או שרק הוא, כאילו? אני צריכה מובילה. זה רק אצלך הבעיה, רק אצלך. מה אתה עושה בחיים? הייטק? באמת, כאילו, תפקיד חשוב? בערך, כאילו, קידמו אותי אבל, בלב, הבוס קידם אותי בלב. קידמו אותי בלב, הולך למשרד אחר, אני יודע שקידמו אותי. קום רק איזה, קום, קום, קום. מנכ"ל, לא מנכ"ל, קום. קידמו אותי. ואת, מה את עושה בחיים? את בצבא? מה זאת אומרת בצבא? כאילו, את לא חיילת. קצינה, כן, את בכיפה. אוקיי, קצינה של מה, כאילו, מה? בחיל האוויר. בחיל האוויר? יש שם תנאים טובים בחיל האוויר. כן, אני יודע, אני גייסו אותי בהתחלה לשם, ואז עשיתי הכל כדי לצאת. כי הכל שקרים שם. הייתי בטכני בחיל האוויר. זו שאני חונאים מטוסים, אני. מה זה, טייס, לא טייס, שיהיה גבר יעלה על מטוס שאני תיקנת. אז כמה זאתם ביחד עכשיו? חמש שנים. כמה זמן צריך להיות לבד בין לבין? חודשיים. חודשיים, מהר מאוד. למה? קשה באזרחות. הרבה מזל. הרבה מזל? כן, את רואה את זה כמזל? יפה. לך זה מזל, אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. הוא, אני לא מבין, כמה זמן אתה לבד? הרבה? הרבה שנים? היה לך גם מזל. יואב, נכון? עוד 30 שנה ביחד. איפה הכרתם? בת ים, אתה כללי. מה זה בת ים? איפה הוא בבת ים? בבית קפה? וואו. סיפור לא מעניין. לא מעניין. ואיך יצאת לנישואים? לא יצאת? מה זאת אומרת? עד היום לא יצאת לנישואים 30 שנה? אז איך זה היה כמו אני ואשתי כזה? מה אתה עושה אבא רביעי? בדיוק ככה אחי. כן. לא יודעת, למה אתה צריך? כן, מה סגרת? מה זה, באסת? אז אולי תצא עכשיו פעם ראשונה? בוא תצא עכשיו. בוא תצא לה עכשיו נישואים. לא יצאת 30 שנה אחי, איך זה שהגיע הזמן? יאללה, תעלי לבמה. תעלי לבמה. בואו, תעלו לבמה. סתם. בואו. אבל אתה ציין, אבל אני רוצה לקחת בזה חלק. אתה כאן מפריד. 30 שנה, זה הגיע הזמן, אחי. רוצה להתחתן איתי? היום זה השוואה אצלה, שיהיה אנחנו נישואים 30 שנה. אנחנו ביחד 37 שנה, בגיל 16. האמת שלא הצלחתי לך נישואים. אז זה ההזדמנות, בזכות עשה. תודה לך. טוב, הנה, 30 שנה, קרה הסרט הטעות אחרי 30 שנה. איזה אידיוט. שיהיה מזל טוב. אל תשמחו רק כושר בריאות, אוהב אתכם. יאללה, בוא נחזור למרמור.